ניצה אור, אמא של אבינתן אור, שמוחזק בשבי כבר למעלה מ-300 ימים. מרצה במכללת תורת הנפש, ודמות מעוררת השראה. תעצומות נפש ואמונה גדולה מאוד. אנחנו זוכים לשוחח איתה פה היום. אני מאמינה שהרבה מהצופים שלנו, שצופים בנו עכשיו, זכו לשמוע את השיעורים שלה ולהיות בלימודים, ולשמוע אותה מדברת, לקבל ממנה הרבה תובנות והרבה חיזוקים. ועכשיו יש לנו הזדמנות פז לדבר איתה, ככה לקבל ממנה שיחת חיזוק. דיבור מלב אל לב, כזה שייתן מבט פנימי יותר ואמוני יותר על כל מה שאנחנו חווים עכשיו, במיוחד מאז 7 באוקטובר. אני שמחה להבח פה את דיצה היקרה. שלום תודה דיצה. תודה לי. אתה יודע, את התקופה הזאת יש בה הרבה חלקים קשים. חלק מהאיסורים זה להקשיב לכל הפתיחה הזאת. וואו. ולומר שבעצם מבחינתי זה שיחה של שיתוף. פשוט לעבור את הדברים יחד נותן כוחות לכולנו, בעזרת השם. בעזרת השם. אז קודם כל תודה רבה שפתחת את ליבך ואת ביתך. אני רוצה לשתף אותך, אם את זוכרת, בפעם הראשונה שנפגשנו, זה היה לפני יותר מעשור כמעט. כן. וזוכרת שאת העברת סדנה, וזה היה בדיוק בזמנים האלה של שלהי תמוז חודש אב, זה היה עניין של תשובה. יפה לך. כן, דיברת על העניין של התשובה, על הביזוש המניפולי, על אמונה, ודיברת על הכעס. אני לא אשכח שאמרת משפט כל כך חזק, שאמרת שעל כל פעם שיהודי כועס, הוא צריך לצום קוף נון א' תעניות. אני שמעתי את המשפט הזה, הייתי בהלם, אמרתי, טוב, מה עכשיו אני צריך לצום כנראה עד סוף ימיי? ואני זוכרת אבל התחושה שהייתה לי, שבאותו יום הרגשתי שהחיים שלי לא הולכים להיות אותם חיים מאותו יום ואילך. וכך היה באמת. ומאז נהפכתי להיות תלמידה נצחית בתורת הנפש. נתקדם לשנת 2020. שנה מאוד קשה, עוברת את המשבר הכי קשה בחיי, ועוברת ניסיון כמעט זה לניסיון שלך, רק שזה היה כפול 4. והכעס מאוד מאוד שטף אותי. מה שאלתי את הקדוש ברוך הוא, השם, למה אתה חוטף לנו את הילדים? הרגשתי שאני פשוט נשברת, ואני זוכרת שהיה לנו גם שיחות בעניין הזה, וניסית מאוד מאוד לחזק אותי, ונתת לי המון אמונה, והרבה תובנות, והרבה השראה, ונזכרתי חזרה באותה סדנה, בעניין הזה של הכעס, וחשבתי לעצמי, רגע, אחרי כמעט יותר מ10 שנים שאני לומדת בתורת הנפש, אולי זאת הייתה ההכנה למה שאני הולכת לעבור עכשיו, ואולי באמת השאלה שאני צריכה לשאול, זה לא למה חטפת לנו את הילדים, אלא למה אתה עושה את זה, מה אתה רוצה לעורר אותנו. כשאני קפוץ כמה שנים קדימה ברשותך, שמחת תורה, 6:30 בבוקר, לא צריכה לספר לך, כולנו באותה שבת השחורה קמנו בבהלה, עוד לא הבנו מה קורה סביבנו, ספק חלום בלהות, אזעקה אחת, אולי עוד אזעקה, פתאום אנחנו רואים שזה לא נפסק, ולאט לאט מתחילות להגיע כל מיני בשורות, זה נראה כמו תסריט אימה, חודרים ליישובים, משתלטים על יישובים, חוטפים אנשים, טבח, זה היה נשמע לי משהו שהוא בלתי נתפס, ואחריה מגיעה גם הבשורה על אבינתן. אני זוכרת שזה עיקר אותי בתדהמה. באותו רגע הרגשתי כאב עצום, ואני הרגשתי אבל שזה כאב אחר לגמרי, שיש פה משהו שהוא גדול ממני. חודש וחצי לאחר מכן, אם את זוכרת, נפגשנו בהפרשת חלה, שהרגענו במיוחד בשביל אבינתן. אמרנו שאנחנו נעשה כלי בעזרת השם לחגוג את שובו ולשמוח וממש להכריח את הקדוש ברוך הוא גם לגאול את כל עם ישראל ולהחזיר אותו הביתה, ואני זוכרת שישבנו ביחד. החזקנו ידיים, המבטים שלנו היו אחת מול השנייה, לא אמרנו כלום, לא יכולנו להגיד מילה, אבל הייתה תחושה בפנים של כזאת שותפות גורל ומצד אחד כאב מאוד גדול, אולי אפילו כעס. אני לא מתבשת להגיד. ומצד שני גם איזושהי הרגשה שיש פה משהו יותר גדול שאנחנו לא יכולות להבין אותו, ויכולות שבאמת בשורש זה משהו מאוד טוב, משהו בלתי נתפס. אני רוצה לשאול אותך, בתוך כל הדבר הזה, יש פה איזשהו מסע.
שאנחנו רואות שבעצם הכאב הזה הוא גם כאב קולקטיבי, הוא לא רק כאב פרטי, והשם מפגיש אותנו פה עם איזשהו מסע, עם איזשהו סיפור, שכאילו כמו נכתב לנשמה שלנו שנמצא פה, ואני רוצה לשאול אותך, קודם כל, אם היית בכלל יכולה לתת שם למסע הזה, ואולי איפה זה פוגש אותך, כל המסע המיוחד הזה. איזה שאלה. אז כמו שדיברנו לפני כן, אני ביקשתי לא לראות את השאלות לפני, כדי שזה באמת יהיה שיחה אמיתית, לא שיחה שאני מהנדסת אותה מראש. אז מתוך מה ששאלת עכשיו, אני יכולה לענות על השאלה הראשונה. אם את שואלת אותי איזה שם היית נותנת למסע? כן. המילה הראשונה שאלתה לי, כן? וזו כן. שאלה שפעם ראשונה שואלים אותי. יש שאלות שהן חוזרות בהרבה רעיונות, בהרבה מפגשים, כן. אבל את זה אף פעם לא שאלו אותי. דווקא מתאים לנו, אנחנו אחרי פרשת מסעי, שלכל מסע יש את השם שלו. נכון. אז הראשון שעולה לי זה הביתה. וואו. וזה יושב לי טוב, זה שם נכון למסע הזה, כי הוא יכול לדבר עליהם בכל כך הרבה רבדים. קודם כל, בחזרה של אבינתן הביתה, הביתה לגמרי. דבר שני, בנסיעה הארוכה שלי הביתה, אל הבית העמוק, הפנימי, אל הבית עם השם. המסע של עם ישראל, הביתה אל ארץ ישראל, אל הזהות האמיתית שלו, שעכשיו אנחנו כל כך מתבררים איתה. וזה כל כך קריטי במלחמה הזאת. ובסופו של דבר זה מסע הביתה, אל הבית השלישי והנצחי, בעזרת השם, בימים האלה של תשעת הימים, יבנה ויתכונן לנצח. אז על זה אני יכולה לענות, והתשובה ככה עונה לי מהר. לשאול איפה זה פוגש אותי, זה... איפה לא? יפה. לא נשאר מקום שזה לא פוגש אותי. וואו. זה מדהים לראות איך באמת אנחנו עוברים איזשהו מסע, ובסוף כולנו מתחברות ביחד. יש נקודות השקה, יש גם נקודות שוני. מה תורת הנפש הייתה עבורך בתוך כל הניסיון הזה? זה עוד שאלה שהיא... תורת הנפש זה הפך להיות אני. וואו. זה החסידות, זה הרבי יצחק, זה הרבי, והתניה. מה החסידות נתנה לי? זה כאילו מה אני נתתי לעצמי במסע הזה. זו עוד פעם שאלה שהיא פשוט הכל. בלי זה לא הייתי נושמת. אני פוגשת משפחות שאין להם אחיזה בגלוי, באמונה. וואו. ואני ממש לא מבינה איך שורדים. איך אפשר לקום בבוקר ולהאמין, או לצאת ליום חדש, אפילו נוכל... לומר, לקום בבוקר בלי להאמין. אני לא יודעת איך אפשר, וכנראה התשובה היא בגלל שהם כן מאמינים, כי אין יהודי שלא מאמין. וזהו, זה פשוט, אפשר קצת למקד את זה בתורת הנפש, במובן שכל מה שלמדנו על מבנה הנפש, על הנפשות השונות, הנפש הבהמית והנפש האלוקית, על התהליכים של הכנעה, הבדלה, המתקה, על הספירות של הנפש, ואיך כל כוח בנפש פועל ומאיר, ומה מאתגר אותו. זאת אומרת, כל זה, זה דברים שהם מאוד מאוד משמשים אותי היום. כל הזמן, פשוט בכל רגע. וואו. אמרת פה משהו מאוד מאוד חזק, זאת אומרת, נקודת המוצא היא בעצם האמונה, שהיא מחזיקה אותנו, היא נותנת לנו איזושהי אחיזה, איזושהי נקודת עוגן, בכל המציאות ה... לא הגיונית הזו שאנחנו חווים אותה בצורה מאוד חזקה עכשיו. ואת אמרת שגם אם אני לא יודעת שיש לי אמונה, אני אפילו לא מודעת לנקודת עוגן הזו, היא בכל זאת קיימת, כי כולנו יהודים מאמינים בני מאמינים. אז אני רוצה לשאול אותך, באמת, אם אנחנו קצת ניכנס עוד קצת פנימה, אז את יודעת, מעל האמונה הזאת מסביב, כולנו חווים עכשיו משבר. את גם חובת המשבר שלך, אנחנו, יש פה משבר פרטי לכל אחד, וגם משבר לאומי. כל אחד חווה איזשהו משבר,
המילה משבר, אנחנו משתמשים בה בכל מיני הקשרים. יש, קודם כל, יש לנו משבר המון מאוד גדול מול המדינה. אנחנו ממש מרגישים שהפקירו אותנו. ויש משבר בין בני זוג, יש משבר האקלים, יש משבר המזון במדינת עולם שלישי. יש משבר לידה. יש משבר לידה, אישה שקוראת על המשבר בדיוק, וגם משבר נפשי. ואת רוצה לשאול אותך, לפי דעתך, מה בשפה של תורת הנפש, איך את, מה זה משבר? לפי ההגדרה, ככה, בשפה של תורת הנפש, לעומת האופן הרגיל שבה אנחנו רגילים להגדיר את המילה הזו משבר. משבר זה הזדמנות לפי תורת הנפש. וואו. כי מה שקורה בזמן של משבר, לפי המילה, השורש של לשבור, מה שנשבר, זה הכלי. אוקיי. והכלי זה הגבולות שצמצמו אותי עד עכשיו. ובכל הסוגים של משברים שהזכרת, בעצם אנחנו מוגדרים באיזשהו אופן, בכל מערכת יחסים יש לנו הגדרה, מי אני, מי אתה, מה סוג הקשר שלנו, עד איפה הוא מגיע, מה מחוץ לקשר. מול המדינה יש לנו איזשהו חוזה, והוא מאגן את הקשר שלנו וכך הלאה. וזה הכלי שמכיל את הקשר עצמו, שהוא האור, שהוא היחס, שהוא המשמעות. וכשיש משבר, זה אומר שהגבולות האלה נפרצו. וואו. הם נשברו, ועכשיו יש שתי אופציות. יש אופציה אחת להתרסק, וחלילה ליפול לחושך ולייאוש, ויש אופציה להתרחב, להגדיל את הכלי, לבנות אותו מחדש בגבולות יותר רחבים, שמכילים גם את מה שקרה. זאת אומרת, הכלי שנשבר מתרחב. כן, או שהוא ככה, איזה סוג אחר של דימוי טיפה, אבל אם הוא נשבר, אנחנו בונים מחדש כלי שהוא יותר רחב. מדהים. והבחירה לבנות כלי יותר רחב, היא יושבת בעומק, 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 על מה שהזכרת קודם, על האמון. זאת אומרת, אם אין אמון, אז ברגע שהכלי נשבר, אז האור מתפזר, וזהו, נגמר הקשר. כל סוג של קשר. אבל אם יש אמון שבאמת בשורש הכי עמוק ונסתר אנחנו קשורים, אז המשבר קורא לנו בעצם לגלות בעובד יותר רחב ועמוק בקשר שלנו. זה שאנחנו מגדילים את הכלי מאפשר להופעה יותר עמוקה ומשמעותית של הקשר לבוא לידי גילוי. ולכן זה הזדמנות. מדהים. אז בעצם המשבר באיזשהו מקום הוא גם סוג של מתנה. הוא נתן לנו אפשרות לגלות את האמון. אז בואי ננסה לחשוב, מה זה האמון הזה בעצם? זאת אומרת, אמון למה את מתכוונת? כן. זה מצד אחד מתנה, ומהצד המהותי והאמיתי זה מתנה. מצד שני, אנחנו אומרים, אל תבינו לא לידי ניסיון, לא לידי ביזיון, ויעקב אבינו, כשהשבטים יורדים חזרה לפרעה, אומר, ואל שדאי ייתן לכם רחמים, ורבי נחמן מבאר, ייתן לכם רחמים, ייתן לנו רחמים בכלים שלנו, כי ברור שכל מה שהוא עושה זה רחמנות, כולל המשברים הקשים האלה שאנחנו פוגשים, ואנחנו מתפללים שהמשברים בכל זאת יתאימו לכלים שלנו, ולא ירסקו אותנו. זה לפני המשבר אנחנו מתפללים, כשאנחנו בתוכו, אז אנחנו מנסים להתמסר אליו, ואני רוצה לומר עוד בהקשר של מה שאמרתי קודם, שיש אופציה ליפול לחושך או לבנות כלי מחדש, ויש את האופציה השלישית שהיא מה שקורית, לפחות בניסיון שלי, זה ליפול לחושך ואז לבנות את הכלי מחדש. זאת אומרת, עוד לא זכיתי לחוות משבר שעובר ככה ישיר מהשבירה אל הכלי החדש, זה עובר דרך החושך. זה עובר דרך העין, דרך העיבוד אחיזה, דרך אין לי תשובות, דרך הכעס, דרך הבדידות הקיומית הזאת של השם, למה זה נחתני? ורק משם, אם מסכימים לפגוש את המקום הזה, שהוא נורא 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 מאיים, כי הוא מחרב, ההרגשה היא שהוא מחרב את היסוד הכי עמוק של הנפש, אז אפשר להתחדש. אז השם מחדש אותנו. תן לנו חומרים לבנות את הכלי החדש. זאת אומרת, זה כמו קצת אולי בית המקדש השלישי, זה איזשהו משהו שכבר יורד מלמעלה.
חידוש מאשר, כבר לא משהו שבא ממני. בשיטה של רב יצחק, שאומר, אנחנו נעשה אותו בידיים שלנו, אבל בעצם מה שיבנה אותו זה השם. אנחנו עושים את שלנו, אבל העבודה האמיתית נעשית מלמעלה. וכאילו כמו המשבר הזה, הוא כמו הכנה בעצם, לקבל איזשהו משהו חדש מהשם. לגמרי. וואו. את זה מעניין שאת אומרת שכאילו בעצם אנחנו צריכים להיות בחושך הזה. זה כאילו כמו איזה מקום שאנחנו חייבים לשהות בו. וזה מדהים שהעלית את זה. איך הכל בהשגחה פרטית? כי כמו שאמרנו, יש את הדברים המוכנים מראש והכתובים, ויש את ההשראה. שותף השלישי בשיחה שלנו. מדהים, פשוט מדהים. הראשון. כי אנחנו לא דיברנו לפני זה כלום. ואת יודעת מה שעלה לי בראש זה... אנחנו בדיוק יוצאות מהפרשה עכשיו, פרשת מטות מסעי. ובפרשה הזו, מסופר על כל המבט המסעות שעם ישראל עובר במדבר, מבט מסעות, והיסעו, והיחנו, והיסעו, והיחנו. ובמסע 21, בני ישראל חונים בחרדה. כן, יש מסע היה. כן, בנים. כן. זאת אומרת, אני צריך להיות במקום שנקרא חרדה. כל עם ישראל חונה שם. ואת יודעת, בפסיכולוגיה המערבית, כשאת מזכירה את המילה חרדה, אז כולם נחרדים. בדיוק. כולם נעצרים. יש קיבוץ כזה מאוד גדול, והנטייה הראשונית היא לדחות את זה, ולהתנגד לזה, עד כדי כך שזה אפילו לתת תרופות לטפל בזה, רק לא לפגוש את המקום הזה שנקרא חרדה, רק לא להיות שם. ופה מספרים לנו בתורה, שלא רק שעם ישראל הגיע לשם, וזה היה מסע, הוא גם חנה שם ושהה שם. והייתי רוצה לשאול אותך, יכול להיות אולי באמת שאצל כל יהודי ויהודיה יש איזשהו מקום כזה, לא רק מקום פיזי, אלא גם מקום בנפש שנקרא חרדה, שכל אחד ואחת מאיתנו צריכים לחנות שם ואפילו לשהות שם? ודאי. אבל השם טוב, זה אומר שכל המבט מסעות הם לא האופציות. אתה יכול לנסוע פה, לנסוע שם. זה תחנות שכל נשמה עוברת בחיים שלה. או בפירוש אחר, כל נשמה שלמה עוברת בכל הגלגולים שלה ביחד מבית מסעות. וחרדה, חרדה זה טראומה. וואו. ולמעשה, כל הטראומות שהעולם הזה יכול לספק לנו, ומכירים שהוא יודע לספק לנו טראומות, הם בעצם כעין וכאפס, לעומת הטראומה הקולקטיבית שכל הנשמות שלנו חוו, כשהם ירדו מקורן בכנסת ישראל מתחת לכיסא הכבוד ועד לעולם הזה לתוך גוף חומר מצומצם, חשוך, קטן, מוסתר, זאת אומרת האלוקות מוסתרת שם. זאת נפילה שאין גדולה ממנה בהגדרה, ולכן כולנו פוסט-טראומטיים. ולנסות לברוח מזה, זה לברוח מהחוויה הקיומית הכי בסיסית שאנחנו בעצם בנויים עליה. והקשר אל השם בנוי מתוך החוויה הזאת, וואו. מתוך ההיזרקות הזאת שהנשמה חוותה, ולא להיות מודע לזה, זה בעצם לחיות בסרט. אין בזה אמת. אז ברור שצריך לעבור דרך החרדה, גם החרדה הקולקטיבית הזאת, הקיומית שכולנו חווים אותה בבסיס, התודעה שלנו, כמובן בבסיס הלא נודע, הלא מודע של התודעה, אבל גם כל חוויה שאנחנו עוברים בחיים, כל טראומה או כל חרדה, היא לא הגיעה באיזשהו דרך מקרה. כי קרה, כי היה מחדל, כי לא שמו לב, הכל נכון, אבל זה ברמת הטבע, זה לא מעניין. האמת היא שזה בהשגחה פרטית. וכל מה שבהשגחה פרטית קורה לנו, להגיב, קורא לנו להתייחס, זה קשר. צד אחד בקשר, שזה הקדוש ברוך הוא, עושה את הצעד שלו אלינו, במקרה הזה זה צעד של חרדה. ואם אנחנו מפנים את הגב ובורחים מהחרדה, אנחנו בעצם פספסנו את ההזדמנות לקשר. אז זה טעות, וזה טעות שבסוף אנחנו מפסידים ממנה. אז בעצם מה שאת אומרת הקשר הכי בסיסי והעמוק שלנו עם הקדוש ברוך הוא, הקשר של הנשמה, חייב לעבור גם דרך המקום של הטראומה הזו, מה שנקרא הירידה של הנשמה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. עצם החוויה הבסיסית של יהודי בעצם היא טראומה מובנית, בלתי אמון.
זה משהו של נקודת המוצא. אי אפשר לברוח ממנו ולא לנסות לדחות אותו, אלא לעבוד ביחד איתו. אז אתה יודע, יש פה כן הזדמנות לקשר. נכון. הקדוש ברוך הוא מאוד רוצה את הקשר הזה. את יודעת, אני שומעת את זה, ובאמת אני תוך כדי בעצמי מתחזקת מלשמוע את ה... איך את פוגשת את הדברים, ואיך זה עובר דרך הפילטרים שלך. בכל זאת, זה לא פשוט. ובכל זאת, אני הייתי רוצה לשאול, זה באמת ניסיון מאוד קשה. אנחנו, עם ישראל עובר פה, את אומרת, זה טראומה קולקטיבית. ניסיון שקשה להקל אותו, קשה להכיל אותו, וזה גם לא ניסיון. אתם אומרים שה... ככל שעובר יותר זמן, השחיקה היא יותר גדולה. כי אתה מתחיל לשאול שאלות, אתה דיברת על השגחה פרטית, ואת אומרת, אתה כל פעם בהשגחה פרטית. ועדיין יש תחושה מאוד חזקה שכאילו, חלילה יכול להיות שהופקרנו לקוחות הרשע. חלילה, יש פה איזושהי רשות אחרת שמנהלת פה את ההצגה. וככל שעובר יותר זמן, והימים נוקפים, והשעות נוקפות, כאילו לכאורה, לא לכאורה, אנחנו פשוט נשחקים. כאילו, הכוח הולך ונשחק. איפה האמונה נכנסת לכל הסיפור הזה? האמונה, השגחה הפרטית. אני באמת שואלת. יש לך שאלות עוד פעם כאלה רחבות, שאני חושבת לעצמי, אוקיי. איפה מתחברים? כן, ואחד אנחנו... איפה האמונה פה נכנסת בכל הסיפור הזה? כי... איפה לא? בחסידות אומרים שכל ניסיון זה ניסיון באמונה. ניסיון ענק, הוא ניסיון ענק באמונה. והקצוות הם מאוד מאוד גבוהים של ממך ואליך אברח. שבצד אחד השאלות הן הכי נוקבות והכי כואבות, ומצד שני התשובה יכולה לבוא רק משם. רק מהאמונה, רק מהקשר עם השם, רק מהשם עצמו. ושום דבר שהוא בדרך, שהוא מתווך, הוא לא יכול לתת תשובה מספקת, הוא לא יכול להרגיע. מהרגע הראשון כשהודיעו לי, הגיעו ילד, את שומע? כן, זה בדיוק כשאת אומרת את זה, באמת, ברגע, בשניות האלה שהודיעו לך את זה, אנחנו לומדים בתורת הנפש, שיש כמה לבושים לנפש, מחשבה, דימור, מעשה. את יכולה אולי לתאר לי מה עובר לך ברגע, באותן שניות, ברגעים האלה, בלבושים האלה של הנפש? מה קורה שם? כן, זה קל מאוד לתאר. אוקיי. התשובה היא כלום. וואו. כאילו, כיבוי אורות כזה, אין כלום. באותו זמן, פשוט לא הייתי קיימת, באותו רגע. זאת אומרת, מחשבה, דיבור, מעשה? כלום. כלום. ועידום, לגמרי. כשחשבתי על זה אחר כך, זה היה לי מאוד מאוד פשוט, כי פשוט להבין. כי זאת מין ידיעה שהילדים שלי הגיעו. כן, אני הייתי בירושלים והילדים שלי הגיעו, וסיפור ככה קצת, אבל בסופו של דבר כשהם נכנסו לחדר ופגשתי אותם, אז ראיתי את הבת שלי והבן שלי, שידעתי שהם לא בירושלים, ומה הם עושים פה, ולבנתי שהם נסעו הנה. זה היה במוצאי שבת? לא, בשבת. שבת עצמה? כן. וראיתי איתם את הפסיכולוג של המועצה, וזה סוג של הרכב כזה שאת קולטת שמשהו קרה. וואו. ואז הם אמרו לי, הבת שלי אמרה לי, בדרך הכי הכי פשוטה, יש התקפת מחבלים מאוד גדולה בדרום, ואבינתן נחטף. ככה. וזה סוג של מעלומה כזאת שאין מה לעשות איתה, אין איך להכיל אותה. אנחנו לצערנו מכירים כל מיני סוגים של אסונות, שכבר פגשנו באנשים הקרובים לנו, לפעמים בעצמנו, ויש לנו תבניות פנימיות איך להכיל אותם. איך להתמודד איתם, מה עושים. אני לא רוצה להתחיל סתם לפרט אסונות ועוד בתשעת הימים, אבל כולנו... שכולם יהפכו בעזרת השם לססון ולשמחה גדולה מאוד. לגמרי ואמן. כולנו יודעים ככה וככה וככה, זה נורא וזה כבד וזה כואב, אבל את מכירה את זה. וכשאמרו לי נחטף, מה זה נחטף? מי חוטף היום? לאן הוא נחטף? מה עושים עם זה? מתי הוא חוזר? איך מדברים איתו?
כלום, כאילו זה מין כזה נחטף, זה לקח חודשים, עד שיכולתי להוציא את המילה הזאת מהפה, זה שורף לי את השפתיים עד היום. זה משהו שהוא בכלל לא במערכת המבנים הפנימיים שלנו. בלשון של החסידות זה אורות מקיפים לגמרי. אז האור המקיף הזה הוא כמו, היה כל כך עוצמתי וחזק, שהוא כמו ברק כזה מכל הכיוונים בבת אחת, ברק שלא בא כקו, אלא בום, מכל הכיוונים, הוא קיבל את כל החשמל בפנים. זהו, פשוט לא הייתי קיימת יותר. זאת אומרת, קצת אם אנחנו חוזרות לשאלה על המשבר, אז אולי זה, כמו שאת אמרת, שזה כלי שמתיישב, לא מתיישב בעצם, כלי כל כך חזק, אור. או אור כל כך חזק, סליחה, שפשוט שובר את הכלי, לגמרי, או במקום. הוא מרסק אותו, וואו. מפורר אותו, מעלים אותו. זה כמו שטיל פוגע, טיל RPG שבאמת פגע ברכב, הרכב לא נשאר ממנו כלום. מפקע, שום דבר. ככה. כן? זאת אומרת, ברגעים האלה לא קורה כלום. ממש אין כלום. אין, הכל נכבה. חושך. לא קיים. את יודעת, אנחנו יותר מ... אני רגע, אני אמשיך את זה ברשותך. להתחבר לשאלה שלך. ואז זה המשיך, זה לא היה רגע אחד. זה גם היה פיזי, כאילו הרגשתי שאני צריכה להתכווץ לאפס. יש בקבלה סוג של הדרכה כזאת, סוג של התבוננות, להיכנס לתוך האות יוד, שהיא בעצם נקודה ללא ממדים. אז זה מה שהרגשתי, שאני אני נכנסת לתוך השום דבר, לתוך העין. וואו. ופיזית גם עשיתי את זה, לאיזשהו זמן, אני לא יודעת, זה היה כמה דקות כנראה, ואחר כך כשבחרתי לצאת משם באיזשהו אופן, אז ישבתי ככה על הכיסא כמו שאני יושבת איתך, זה עד בסביבות 3-4 אחרי צהריים, ומוצאי שבת היה רק בסביבות 8, פשוט ישבתי. ועדיין לא היו מחשבות, ולא היו דיבורים. הילדים שלי, וגם מי שהיה ניסה כזה לעודד אותי, אמרו לי, תקשיבי, לפחות אנחנו יודעים שאבינתן נחטף. יש אנשים שבכלל לא מוצאים אותם, ולא יודעים איפה הם. ואז עוד לא ידענו שיהיו משפחות שיקח 7 חודשים עד שיגלו מה קרה, כמו משפחת ליבמן, השם מקום דמו של אליקים, שלמה הצדיק. אבל זה לא ניחם אותי. זה לא מנחם לדעת שהוא נחטף. זה הדבר הכי נורא שיתכן. ודרך אגב, אני אספרת לך פה לי, שהבנים שלי כשהתגייסו לצבא, כל אחד מהם, ברגע שלו כשהוא בחר, בחרו בחירות מאוד מופלגות בצבא, ואמרתי, זה החיים שלכם, תבחרו, ואני מברכת את דרככם. אני מבקשת דבר אחד, לא ליפול בשבי. בשום פנים ואופן, כל ברירה אחרת רק לא בשבי. כולל הכל, אבל לא בשבי. למה דווקא זה הבקשה שלך שהייתה? אין. זה מבחינתי חלק מהשגחה פרטית. שהנשמה באיזשהו מקום עמוק, ראתה כבר את הסיפור שהיא הולכת לעבור בו. בכל אופן, והבת שלי וגם אמרתי אחרים, אז ראינו שהוא נחטף. אוקיי, זה לא נחם אותי. ראית שהוא הלך בריא. יש אנשים שנחטפו פצועים, או אפילו כבר לא בחיים. אמרתי, זה לא מנחם אותי. זה בדיוק ברגע שהמצלמה צילמה. כשהמצלמה הפסיקה לצלם, אנחנו לא יודעים כלום. ועד היום אנחנו לא יודעים כלום. נכון. וכך הלאה, כל מיני כאלה, שום דבר לא נחם אותי. לא הרגיע אותי, לא יישב את דעתי. דבר אחד היא אמרה, וזה כן, נתן לי נשימה, ובהחלט, אני לא אגיד הרגיע אותי, אבל יישב את דעתי באיזשהו אופן, אמרה לי, אמא, זה לא אף אחד, זה רק השם. וואו. והוא בידיים של השם. הוא לא בידיים של אף אחד, רק בידיים של השם. והיא ראתה שזה הדבר היחיד שמרים אותי. וגם אמרתי, תומר, זה הנקודה. אז היא כל פעם חזרה על זה. אולי רבע שעה, חצי שעה. ועד היום זה הדבר היחיד שמחזיק אותי. אז אם שאלת איפה האמונה פוגשת, אז הידיעה שסינואר וביבי ומחדל ואלופי הצבא וקרן וקסנר ובלי סוף גורמים יש במציאות. אבל בסוף אין עוד מלבדו. הכל אחד. וואו. יש לי איזה חלום לעשות כזה פודקאסט כן. של מפגשים. כן. מעניינים כאלה מתוך
בתקופה הזאת של המלחמה, והשם שלו זה אחד. אני אומרת לך כל אחד. כן. את יודעת, באמת, קודם כל אין לי מה להגיד כרגע. אני חושבת שאת מה שאת חווית באותן שניות, נראה לי אני חווה את זה קצת באיזה זר על פין של סוג של חושך כרגע. כי זה באמת, נאמרו פה דברים מאוד חזקים, וגם התחושה היא מאוד מאוד חזקה. גם הרצון הזה להתאחד, ולהתחבק, ולהיות ביחד, ולהיות חלק מזה. כי באמת, ההרגשה הכי הכי חזקה, אני חושבת שהייתה לכולנו, בשביעי לאוקטובר, זה שאף אחד לא יכול להישאר בבית. כולם הרגישו שהם, כמו אחוזי עמוק, הם חייבים לדעת מה קורה. אפילו אלה ששמרו שבת, אנחנו יצאנו לחדר מדרגות, ומה קורה? מה קורה? מה קורה לאחים שלנו? מה קורה בשדרות? מה קורה באור הנר? מה קורה? ואנחנו כבר יותר מ-300 ימים באמת שהבנים שלנו והבנות שלנו נמצאות בשבי. אנחנו לא יודעים מה קורה. אנחנו לא יודעים מה קורה. אנחנו פשוט לא יודעים מה קורה. אנחנו נמצאים בחוסר ודאות מוחלטת. עכשיו אנחנו גם בימים שבכלל איומים מצד איראן ומצד כל מיני מדינות באזור שמאיימות להשמיד את מדינת ישראל. ממש חוסר ודאות מוחלט. אפשר להגיד שסף החרדה ממש עולה. ואנחנו באמת לא יודעים מה קורה איתם. יש להם אוכל, דואגים להם. הם יחזרו, מתי הם יחזרו, באיזה מצב הם נמצאים. ודיברנו ככה לתת על דברים גדולים, על משבר, על חרדה, אפילו על כעס. כן, יש גם כעס. איפה שואבים כוחות להתמודד עם כל הדברים האלה? קודם כל, עם מה שאת אמרת הרגע, מהביחד. כמו בזקן אומר, נכון, שכשיושבים שני יהודים להתמודד עם איזה קושי של אחד מהם, זה שתי נפשות אלוקיות על נפש בהמית אחת. אז פה יש כמה מיליונים או 60 ריבוא נפשות אלוקיות שמרגישים מאוד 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 את מה שאת מתארת, את החיבור. וזה נותן המון המון כוח. זה ממש מחזיק. וזה כל כך כל כך חזק ומשמעותי. דבר נוסף שנותן כוח. מה זה נוסף? זה השם, זה הכל השם. כן. רוצה לומר משהו? כי את אמרת, באמת שאמרה לך, אין עוד מלבדו, זה היה המשפט היחיד שהצליח קצת אולי להחזיר אותך לכלים, או להרגיע אותך. נכון. כי צריך להחזיר לי את האוויר. את האוויר, כי בעצם, באמת, אפשר בקלות לבוא ולהאשים את הממשלה, ולהאשים את הצבא, ולחפש פשר ומובנות למה שקורה, לחפש תשובות, אבל באמת, באמת, את אומרת שהדבר היחידי, זה האין הזה, האין עוד מלבדו. נכון. אז זה עוד סוג של חוזק, של כוח, שאני מרגישה אותו, שהשם נותן אותו כל הזמן. משהו, דברים קצת יותר מוגדרים, שאני חושבת שהם משמעותיים לכל מי שעובר משבר, או קושי, זה קודם כל הידיעה שעכשיו הזכרת אותה, שהכל בהשגחה פרטית. שום דבר לא במקרה, שום דבר לא תוצאה של כל מיני גורמים אחרים, אפילו שבטבע זה כן, ואנחנו מתמודדים ברמה הזאת. אנחנו מתמודדים מול הממשלה, ואנחנו מבחינה ביטחונית עושים את המקסימום שאנחנו יכולים. בדרכי הטבע אנחנו עושים את כל ההשתדלויות שצריך לעשות. נכון. כל העבודה. הרי על מה קורה במקביל? אבל מה שקורה בסוף זה בידי השם. דבר נוסף זה שכשזה בידי השם זה אומר שיש לזה משמעות. שיש לזה תכלית, זה מכוון לטוב, זה מכוון לגאולה, ואין רע יורד מלמעלה, אפילו בדבר הזה, זה לא רק כל מעשיך היו לשם שמיים, אלא בכל דרכיך דאר הוא בדבר הזה עצמו, הוא לא אמצעי לא, אלא הוא כשלעצמו כמה שהוא קשה,
השם מסתתר בתוכו, הוא טוב. אז זה דבר שכמובן מאוד מחזק. עוד דבר, זה הידיעה שבכל סיטואציה שהשם בונה לנו, בכל סצנה שהוא מביין, יש לנו תפקיד, יש לנו שליחות. ובתוך המקום הזה לחפש, אוקיי, אז מה התפקיד שלי פה? לא רק איך אני מתחזקת, מה אני עושה, מה אני בונה בעצמי במשפחה וזה, אלא מה אני נקראת לעשות. וזה מאוד מחזק, זה מוציא אותי מעצמי קודם כל. זה מעניין, כי זה מחזיר אותי בדיוק לאותה סדנה שנפגשנו בה לפני יותר מ-10 שנים, כשדיברת על הכעס, ואז באמת דיברת על העניין שיש, כשאני כועס על השם כי לא קרה את מה שרציתי, או שזה לא הסתדר לפי התוכניות שלי, אז אמרת שיש אותי, יש את השם. כאילו, מי נמצא במרכז? האם זה אני במרכז, או אם זה השם במרכז? לגמרי. אז אני נדעת מהזיכרון שלך לי. כן. מחשיש. צריך לשים לב למה אומרים, אה? מה עושים עם הכעס? זה השאלה. אני שנתת את התשובה. זזים מהמקום שאני המרכז, למקום שהשם המרכז. ככה, בשני הזזים. בקטנה. זאת אומרת, יכול להיות שהוא היה ביחד, אז זה גם מאוד מאוד עוזר. את דיברת על השליחות, ואני חושבת על נקודה מאוד מאוד חשובה. זאת אומרת, בעצם את אומרת פה שני דברים, את דברת גם על היחד. כאילו יחד ננצח, זה לא סתם סיסמה בעצם. זה נראה לי לפני הננצח, אולי קודם כל צריך לעשות סטיקר יחד. עצם היחד הוא ניצחון. וואו. אני צריך לעצב את הסטיקר הזה אחרת קצת. עצם היחד. יחד? כן. זה הניצחון. את יודעת שספיר כהן זאת אחת החטופות שחזרה. סיפור מדהים. לגמרי. ובדברים שלה היא סיפרה שפעם אחת היא, אחד המחשימה מביא לה לראות אולי הפגנות או משהו, והיא התפעלה איך בהפגנה רואים את כל עם ישראל על כל גווניו. צעירים, זקנים, ילדים, דתיים, חילונים, את כל הסוגים סוגים. והיא כנראה אמרה את זה שם, ואז הוא אמר לה, כשעם ישראל ביחד הם כזה חזקים, שום דבר לא יכול עליהם, הימח שמו אמר לה את זה. אז הוא יודע מה הוא מדבר. זאת אומרת, זה קבל את האמת אפילו מגוי. זה הכוח של עם ישראל. לגמרי. היו לי עוד שאלות, אבל אני תודה על ההקדמה, אני לא ככה זה הדפוק בדלת. אני מבינה. גם אני הרגשתי שזה כל כך כל כך נוגע וכל כך אמיתי, שזה היה לא להמשיך לשאול את השאלות הפשוט לקונן מאחד. כן. אבל את יודעת, האישה שקוראת על המשבר, כמה שניות אחרי זה יוצא שם דבר כל כך נפלא, שהיא אומרת, הכל היה שווה לי. בשביל הדבר הנפלא הזה, כי אחרי השבירה יש ממש חיים חדשים. אנחנו עדיין לא יודעים באיזה צורה החיים האלה יהיו, איזה לבוש הם ילבשו. אבל חיים ודאי יש. חיים עד העולם. כן. אמן ואמן. אני באמת מודה. אני מאמינה שאת כן מרגישה את האהבה הגדולה ואת החיבוק. מכל כיוון. כן. ואת הפה שממולל את התפילות כל הזמן. במיוחד על אבי נתן כל ערב שבת ונוחים. למרות. הילדים של כולנו. תודה רבה. קבעו לכמה נשים, את יודעת, שמאז תחילת המלחמה, יש לה זה נתן אלפי אמהות, אלפי אנשים לזה. אז אין בעיה. אני באמת מסכימה, באמת. אמא זה כוח. כל אמא נוספת נותנת לו עוד כוח. אז ברוכות הבאות. כן. עד רבה, כן ירבו. את יודעת, אם את רוצה, אני לא יודעת, כן... אני אשמח לשמוע קצת יותר על המקום של השליחות, כי
אני מרגישה שזו נקודה מאוד מאוד חשובה. כי כשבן אדם, את אמרת את זה, וזה, אני מרגישה את זה מאוד חזק. כשבן אדם עובר איזשהו ניסיון, במיוחד ניסיון קשה שזה בבשר שלו. ילד זה עצב, זה חלק ממני. וכשהשם כאילו חותך חלק ממני, אז יש לי שתי ברירות, או להישאר עם הכאב הזה, וזה די משאיר אותי בעצמי, או לצאת מעצמי, ולראות מה אני עושה עם זה. ונראה לי שזה די מתחבר למקום של שליחות, יש על יחד איזה שאמרת. אני שמחה כאילו לראות, לשמוע ממך איך את רואה את זה, איך את מצליחה אולי ללכת למקום הזה, או איך זה, איפה זה פוגש אותך העניין הזה של שליחות? בעיניי זה אחד הכלים הטיפוליים והייעוצים הכי מרכזיים של תורת הנפש, של הרב יצחק, של הרבי, של כל מקום שהיהודי מגיע, שישתדל להיות משפיע. עכשיו, מקום זה לא רק גיאוגרפיה למפה. מקום זה גם מקום בנפש. ולבחור להיות בכאב שלי, זה אופציה. אבל זה אופציה שהיא one way, וזה לאבדון. כי זה כאב שבלתי ניתן להכלה, ואין מה לעשות איתו. זה חוסר אונים קיצוני. ולהיות עם כאב נורא נורא קיצוני, וחוסר אונים מול הכאב הזה, זה מותח את הנפש לקצוות שיכולה רק להתפרק מולם. אין מה לעשות עם הפרפר הזה. זאת אומרת, אני יודעת שבינתה נמצא במקום הכי גרוע על פני כדור הארץ. אין לו אוויר, אין לו אור, הוא לא יודע מתי יום, מתי לילה. הוא אי שם, ומי שנמצא איתו, זה אך ורק היצורים הנאלחים ביותר והאכזרים ביותר שיש. וכולי, כן? ואני לא רוצה להמשיך לתאר את זה, אבל זה המציאות שלו כרגע, מזה הרבה חודשים. ואני כאימא, זה, אין דבר שיותר כואב לי, אני לא צריכה לספר לך, לדעת שהילד שלי נמצא במצוקה הכי קיצונית, ומול המצוקה הכי קיצונית, אני הכי חסרת אונים. אין לי שום דבר לעשות ישירות מולו. וגם אפילו לא דרך הצבא והממשלה, וכלום, ההשפעה שלנו היא באמת מזערית, אם בכלל. אז המתח הזה, אם את נכנסת לתוכו ושמה את שואה, הוא פשוט גומר עליך, אין מה לעשות איתו, זה פשוט ליפול לדיכאון שאין תקומה ממנו. ופה זה מאוד קיצוני, אבל זה נכון בכל מקום של כאב, שהבן אדם מתרכז בעצמו יותר מדי. אסור לנו לברוח מזה, ואסור לנו להכחיש ולהדחיק וכו', אבל כשנותנים איזה מקום תחום עם תשומת לב, אחר כך צריך לשים את הגבול, ולדעת שהרפואת נפש הכי הכי עמוקה, זה לעסוק בצדקה. זאת אומרת, עכשיו צדקה זה מושג מאוד מאוד רחב, כן? אז אולי זה צדקה תציל ממוות, אבל מוות לא רק גשמי, אולי גם מוות רוחני. כן, ממש. לא רק המוות חלילה של מי שאני רוצה להציל, אלא גם המוות שלי. וואו. הצדקה תציל אותי. והצדקה זה צדקה בכסף, כמו באיגרת הקודש, עוד מעט אנחנו עוברים אליה, וגם צדקה במעשים טובים, וגם צדקה לציבור, וגם צדקה לכל המהלך של המשיח, של הגאולה. אז בעצם לצאת מעצמי זה לצאת למרחב של הצדקה. וזה הדבר לפי כל רבותינו הצדיקים שהכי מרפא את הנפש. אז זה השליחות. עכשיו, אז איך הצדקה הזו באה לידי ביטוי בשליחות באמת? שוב, הדבר שהכי בטבעי לי, כשאני ברגע שזה התחיל ועד היום הזה, זה להיכנס מתחת למיטה ולא לצאת משם יותר, עד שהבינתן חוזר. אז רק לראות לבכות, רק להישבר, להתרסק, ותודיעו לי כשהוא פה. אני לא צריכה לאכול, אני לא צריכה כלום, באמת. אבל המציאות שנקלעתי לתוכה, מה זה נקלעתי? זה השם סידר לי, זה שבדיוק בדיוק הפוך.
360 מעלות זה כל הזמן, בוודאי זה היה ככה בחודש, חודשיים, שלושה חודשים ראשונים, אבל גם עדיין, מה את אומרת? ויש רעיון, ותבואי למפגש, ואנחנו תפילת נשים, ובואי פרשת חלה, ותתתתת. כאילו, כל הזמן זה לצאת מהמתחת למיטה, זה שולף אותי החוצה, כל הזמן מול העולם, בלי הפסקה. וזה, גם בטבע שלי, זה הכי הפוך ממני. לא רק בסיטואציה הזאת, אלא בכלל במי שאני. אני אגלה לך סוד. אני אשמח לשמוע. אני שונאת לדבר. וואו. אני, מה שאני הכי אוהבת בעולם, הכי אוהבת, זה לשתוק. למרות שאת מלמדת. למרות שאני מדברת עכשיו בלי הפסקה. כל היום אני מדברת, וזה אסון. וואו. אבל זה השליחות. מדהים. אם אני מקשיבה למציאות שהשם מניח אותי בתוכה, אז יש בה קריאה גדולה לדבר. לדבר הכי טוב שאני מצליחה, הכי מדויק, הכי מכוון, ואני בשביל זה לומדת המון. אני מקשיבה המון למה שקורה, אני לומדת גם את השטח ואת הרמה הטבעית של המציאות, הצבאית, הביטחונית, הפוליטית, הגיאופוליטית בכל העולם, כאילו המון המון אני לומדת, וגם לומדת בעומק, באמונה, מצדיקים, מהספרים. אז אני משתדלת לדייק בדיבור שלי, אבל אני מגישה שזה מה שעכשיו השליחות שלי, אז זאת הצדקה שלי. וואו. הדיבור הזה. והלוואי והשם, אני כל פעם מתפללת שהשם יכוון את המילים ויהיו באמת לברכה. שיצמיחו את המציאות. וואו. זאת אומרת, מתוך כאב אישי מאוד מאוד גדול, את זוכה לחזק. מי יודע כמה אמהות וכמה אנשים בעם ישראל, וכמה נשמות כואבות ודואבות ו... נותת להם איזושהי נקודת אור. זה השם מצליח, השם זוכה. כן. כתוב בכל אשר יוסף עושה, השם מצליח בידו. זה לא רק שהשם מצליח את מה שהוא עושה, אלא השם מצליח, הולך לו טוב שדרך יוסף זה מצליח. אז זה ההצלחה של השם באמת. שיהיה בריא שימשיך להצליח. הקדוש ברוך הוא לא עשה לך הרבה הנחות. עם השמיכה? עם השמיכה לא. אני חייבת לומר שעושה לי המון המון הנחות, ולא רק הנחות, מתנות גדולות. מתנות. אני מרגישה שפע עצום בכל דבר בחיים. איך באמת מצליחים בסיטואציה כזו להרגיש את מה שאת אומרת? איך לא? ממש, אני מרגישה את השם נוכח כל כך, וכל כך מנסה לנחם, כל כך מנסה לחפר על מה שהוא עשה, לבקש סליחה תוך כדי. אני בינתיים לא ממש סולחת, אני חייבת לומר, אבל אני מרגישה אותו מתאמץ על זה. וואו. אני מרגישה שלא חסר לי דבר. באמת, בחיים, דבר אחד חסר לי וזהו, חוץ מזה הכל מושלם. ואני פותחת כל יום, ואני יושבת שם במרפסת הזאת שקודם היינו בה, ואני אומרת תודה להשם. ויש לי, אני עורכת רשימה של הדברים שאני אומר, תודה, יש את התודות הקבועות, ויש גם תודות של כל יום, על היום שהיה אתמול. ויש המון המון תודות, לפעמים קשה לפתוח את הפה ולומר תודה. הכאב והכעס והאכזבה, הם ממלאים, וקשה למצוא איזה סדק כדי להשחיל דרכו את התודה. אז איך באמת בכל זאת, זו אמירה מאוד חזקה, לבוא ולהגיד, אני פותחת הבוקר בתודה. כן. איך עושים את זה? קודם כל עושים קפה. לוקחים את הקפה, מתיישבים שם. ברגע שאני יושבת שם, אני אומרת, אוקיי, השם, באתי להגיד תודה. תעזור, תפתח את הפה. סביב גם בלי חשק. אני מכריחה את עצמי, קודם כל, כן. תודה. עבודת התודה. וואו. כן, ושנייה נפתח. זה מתחיל מתודה שנתת לי כוח לקום ליום חדש. כי זה לא מובן מאליו בכלל. ותודה שישנתי בלילה. וגם לא מובן מאליו. ותודה שאתמול הגעתי הביתה לשלום בשתיים בלילה אחרי יום ארוך. גם ניסים. ובדברים הקטנים, מתחילים בקטנים, וכך
הוא קצת פותח לאט לאט. וזה כל יום. כן, ברוך השם. מדהים. חצי דשן. זה כל יום. כן. פשוט מדהים. בשביל זה אני רק קובעת מחצי וחצי ועלה. יש לי דברים שהם הפתיחה של היום. זה קודש הקודשים שלך קודם כל. לגמרי. וואו. זה סך כמו יום כיפורים כמעט כל יום בעצם. ממש זה זמן ייחוד עם הקדוש ברוך הוא. סוג של... כן, כן. כמו של תודה ופתיחת הלב. כן, להכיר בטוב שיש לי כל רגע ורגע. נכון. ומדהים. כן. ואני גם מרגישה אותו מאוד כל יום. גם כשאני לא יושבת לומר תודה, אני מרגישה אותו מאוד. באמת קטונתי. אני יכולה לספר לך עוד על הקטע של הכעס. כן. במאמר שהיה שבוע בנפלאות על חרדה, אז בעצם הרב שם זה מתוך שיעור שהוא נתן לתורת הנפש במחזור הראשון. אני זוכרת אפילו איפה ישבנו, וזה היה כזה חדר קטן, כל המחזור. והיה פודקאסט על זה עכשיו של אביטל פרסם, השיחה הזו. נכון, באולילנד זה ישבנו, ו... וואו. בעצם הבסיס של השיעור היה התמודדות עם החרדה, אבל בין עבודה וסגולות. שחב"ד מאוד חזקים בקטע של עבודה בכוח עצמו, לעומת... סדרות אחרות שנתנו הרבה יותר מקום גם לעבודה שהרבי עושה לחסידים, הצדיק עושה לחסידים, עבור החסידים, וגם להרבה סגולות וכו'. אז הרב שם כרגלו שחיק בכל מיני כיוונים עם סגולות וזה, ועבודה, ובתוך המצב שלי קיבלתי המון סגולות, ואחת הסגולות שקיבלתי לאחרונה... בטוח. כן. שלחו לך אין ספור סגולות. נכון, והבחירה שלי עם איזה סגולה ללכת היא גם הרבה פעמים ממי אני מקבלת אותה, כי סגולה זה לא דבר שאתה מבין אותו. אז אם אתה מקבל אותו מישהו שאתה סומך עליו, אז אתה הולך איתו. וקיבלתי מאנשים שאני מאוד מאוד סומכת עליהם סגולה לומר, זה נקרא, יש לי את זה שם, את הספרון הזה, ספרד הצניעו אותה. מה זה? זה חלק בזוהר. מעניין. מפרשת תרומה, אני לא טועה, וזה חמישה פרקים. לא משנה, אומרים שזה הסודות של הסודות של הסודות של הסודות, ולקרוא את זה כל יום במשך 40 יום. עכשיו, זה לוקח בערך חצי שעה, וזה בארמית. וואו. וכיוון שזה התמצות של התמצית, של באמת משהו מאוד מאוד... מקובץ כזה, אז בעצם כמו כתב חידה. את לא באמת מבינה מה את קוראת. כן, נשמע ככה. וקוראים וקוראים, אז עם הזמן גם לומדים את הארמית, אבל זה קשה. זה מאוד מאוד קשה. והרבה פעמים אני מגיעה לזה כבר ב-2-3 בלילה כשאני מפורקת, וגם יש בתוך זה... בתוך הספרד הצניעות הזה, אמירות מאוד קשות, על מי שלא יודע לקשר את כל הקשרים בין העולמות, ולהוריד את השכינה בדיוק למקום שצריך, אז טוב לו שלא נברא. והוא נכלל בכל מיני, עוד כל מיני הגדרות כאלה, שאני עונה על כולם, שהן נקראות ובוזה יקלו, כי מכבדה יכבד ובוזה יקלו. אז מי שיודע, א', ב', ג', ד', כן, כל הכוונות הנסתרות והעליונות והקדושות, אז הוא נחשב דרך מכבדה יכבד. וכל אלה שהם לא יודעים את זה להלן, אז הוא ובוזה יקלו. כן, את קוראת על עצמך את כל העלבונות האלה ואת כל זה. כמו שאני נבהלתי מהקוף נולד לפתעניות של הכעס. כן, מהארי הקדוש, נכון. בזמן קראנו את זה באיגרת התשובה בתניא יומי. אז כן, אז לקרוא את זה יום יום ולשבור את השיניים ואת הלב ואת הכוח להגיד את זה. בסוף, ככה היה איזה השבוע, איזה יום אחד שנשברתי להשם, לפני, התיישבתי ובאתי לפתוח, אמרתי, אין לי כוח, כאילו, זה שובר אותי שוב ושוב, זה מרסק אותי על גבי כל הריסוק שכבר יש. ואני עושה את זה כי אני מאמינה למי שנתן לי שזה עוזר להביא נתן, וזה יביא אותו הביתה, וזה שומר ומגן עליו.
אבל אני מרוסקת מזה, זה יסורים לקרוא את זה, זה נורא נורא קשה. ואני גם משתדלת כל פעם קצת ללמוד וזה, אבל בכיתי להשם שמה זה הדבר הזה? איך אפשר? אם הייתי אולי לומדת פרשת שבוע חצי שעה כל יום, במקום זה, אולי זה היה יותר טוב. נכון. בקיצור, ככה בכיתי איזה זמן, בסוף אמרתי, טוב, השם, אני אין לי כוח יותר. אני אומרת את המשפט הראשון, משם ועלה אתה אומר. אמרתי את המשפט הראשון, משם ועלה, הוא אמר, וזה הלך בקלות. ובמתיקות. וזה נגמר ככה. בכלל לא הרגשתי שזה עבר. ואפילו יותר מזה, פתאום כמה משפטים העירו לי, פתאום הבנתי. ולא שניסיתי, לא שעברתי את הראש ולנסות לפרק. פתאום העיר לי קטע, קטעים בין, קשרים בין פסוקים שמובעים, כן? והייתה השם אלוקים בגן עדן, וזה לא זוכר בדיוק את העצין, הוא שנאמר, והניתם את נפשותיכם בעשירי לחודש. פתאום העיר לי קשר בין פסוקים, פתאום העירו לי אמירות, היו איזה 5 נקודות תוך כדי האמירה הזאת, פתאום הבאתי הרגשתי שאני מבינה, לפחות ברמה מאוד מאוד ראשונית. אמרתי, וואי, תודה. זה שפע. זה מתנה של השם, וזה להרגיש שהוא כאן, אם אתה בא אליו באמת. זאת אומרת, אמונה זה גם לשון אמון. אתה לא יכול להיות בתפריט, בחשדנות, בנעים. כן, ובלעבוד לפי תקן, לפי צ'קליסט, זה לא אמונה. אמונה זה קשר. ובקשר כשיש לך כעס, או כשיש לך כאב, או כשיש לך אפילו חוסר אמון, תשים אותו. כשאתה שם אותו באמת, עונים לך באמת, מהשמיים. אז את חושבת שבעצם שאמרת לקדוש ברוך הוא, מכאן תמשיך? זה בעצם להגיד, אני שמה את זה. כן, זה הגבול שלי. לא יכולה. זה יותר מדי קשה לי. אוקיי, למה שרציתי? שתגידי שזה הגבול. שאת הגבול, שאת לא איזה כל יכול, ואת תצליחי הכל. אז אולי עכשיו זה גם קצת עוד עולה לנו על השאלה מאיפה שואבים כוחות. אולי באמת יש איזשהו מקום שאנחנו לא רק שוהים בחרדה, או בחוסר הוודאות, או בחוסר האמון, או בכעס, אולי גם צריך להיות איזשהו מקום של גם להסכים לזה, ואחרי זה גם למסור את זה לקדוש ברוך הוא. כן, אז אני אנסח את מה שאת אומרת, שאנחנו שואבים כוחות מהמקום שבו אנחנו אומרים במפורש, אין לי כוח. אין לי כוח. קח את זה עליך. זה רבושה. וואו. תן לי כוח. אתה מתחיל לצום של 9 באב? לא מתחיל. לא מתחיל. לא צומים השנה. אנחנו לא מבטרים לו. לגמרי. אני חושבת שיש איזשהו משפט שאומרים לא להצדיק את הקדוש ברוך הוא יותר מדי. כן. אתה ללמד עליו זכות. כן. וכל מה שנוגע לגלות הזו, אני חושבת שיש איזושהי זעקה פנימית שהיא כבר לא פנימית, היא כבר חוצה שאין יותר חוצה ממנה. שלבוא ולהגיד עד מתי. באמת עד מתי, לבוא ובאמת לדרוש שהקדוש ברוך הוא יתגנה אלינו, שמשיח יתגנה, שתהיה אחדות בעם ישראל, שהשכינה תהיה בגלוי, שהיא תחזור בעזרת השם בבית המקדש, נשכון פה בינינו, שהקדוש ברוך הוא ינהל את העולם הזה בגלוי, ולא יפסיק להסתתר מאחורי כל מיני פרגודים למיניהם, שנוכל לקבל אותו, נוכל לקבל אותו בכלים, את אומרת, אני זוכרת גם, זה אחד השיעורים שלמדנו איתך, עם העניין של מעמד הר סיני, ושעם ישראל, ושני הדיברות הראשונות, פרחה נשמתם, ולא יכלו לשאת את זה, אמרו לו, די, הקדוש ברוך הוא פוס משחק, לא יכולים. זה נקרא טראומה חיובית. כן, ושבירת הכלים מאור חיובי, כן. כן, אנחנו לא יכולים. ועכשיו, פוס משחק, ואתה רואה לך שמשה יגיד לנו, אנחנו לא יכולים להכין את האור הזה. אז עכשיו מעניין חיובי, אם ניקח את זה לעניין חיובי, אנחנו לא רוצים יותר את השבירות האלה, אנחנו רוצים אותך. אבל בגלוי. אנחנו רוצים את זה עכשיו. אמן ואמן. בעזרת השם. תודה. תודה. אז קודם כל אני רוצה להודות לכל הצופים העיקרים שהקשבתם והייתם. אני רוצה להודות לניצה היקרה שפתחה את ליבה ושיתפה אותנו וחיזקה אותנו. ולהודות לכל משפחת תורת הנפש, ובכלל לכל עם ישראל,
שמתפללים עבור אבי נתן ודיצה, שולחים לך המון המון כוחות. המון חימוקים. חזקת. והרבה אהבה. זה, יש פה יחד אמיתי. ואני רוצה לשתף אתכם שבאמת קיבלנו לא מעט שאלות בעקבות המצב שמציף הרבה חרדה והרבה שאלות ודאגות. ואני רוצה להזמין אתכם ליום פתוח שאנחנו בעזרת השם נקיים בתורת הנפש. קודם כל להתאחד ביחד, כמו שדיצה אמרה. עצם היחד נותן המון כוח. וככה אהבת ישראל מאוד גדולה לתת איזשהו מענה ומזור לנפשנו. ולהתאחד בתפילה, במיוחד בימים האלה, לפני תשעה באב, שאנחנו מייחלים ומתפללים שבית המקדש השלישי ירד כבר עכשיו, ולא נצטרך לצום את צום תשעה באב, ונוכל לחגוג ביחד עם כל בנינו ובנותינו, וביניהם גם עם אבי נתן, בן דיצה, תרצה בעזרת השם. שזה יקרה תכף ומיד ממש. אני מודה לכל אחד שהיה שותף איתנו, ותודה רבה, דיצה. תודה לך, לי יקרה. טוב לפגוש אותך, גישה עמוקה, פנימית. אז זה מאיר מאוד, הרבה אור. תודה. תודה.